שאלה 2. תלמידים ערכו ניסוי לחקירת תנועתה של מערכת המתוארת באיור. מסת החוט ומסת הגלגלת ניתנים להזנחה. המערכת נעה על משטח חלק. הם שחררו את המערכת ממנוחה, ולאחר זמן מסוים גזרו את החוט המחבר בין הגופים בעזרת מד מרחק דיגיטלי SX. הם מדדו את מהירות גוף אחד כדלות בזמן, וקיבלו את הגרף הבא על המחשב. אז הנה הגרף, מעט נראה את השאלות, אבל ננסה קודם כל להבין מה קרה. נשחק טיפה כדי שיראו יותר טוב. אז בשלב א', המערכת מחוברת, והמערכת נעה לכיוון הזה, מן הסתם, כיוון שהמסה M2 יש לה יותר השפעה מאשר המסה M1. למרות שהיא נראית קטנה יותר, אבל כיוון שכל כוח הכבידה מופנה עם כיוון התנועה, ולכן זה יותר דומיננטי מהמסה M1. מה אנחנו רואים בגרף? כן, אז רואים פה בעצם בגרף מהירות, זה גרף מהירות שהולך וגדל, יש פה תאוצה, עד שהמהירות מגיעה לאיזשהו שיא, ואז בבת אחת המגמה משתנה, ופתאום המהירות נאבדת בקצב יחסית מהיר, עד שהיא מגיעה למהירות 0. יש פה רגע מסוים שהמערכת לא בתנועה, הכוונה היא לא המערכת אלא הגוף M1, כן, בעצם החיישן עקף אחרי המסה M1, שהיא עוצרת לרגע, ואז היא מתחילה לשנות כיוון. אז בעצם מה קורה? מה שאנחנו בעצם רואים שהשלב הראשון, השלב הזה, זה שלב שהמערכת עדיין מחוברת, אז המסה M1 נמשכת למעלה. פה זה שלב שנגזר החוט נגזר, ולכן מפסיקה תאוצה כלפי מעלה, ואז מפה ואילך מתחיל תאוצה של M1 לבד, כשהוא בלי M2 כלפי מטה. המהירות בשלב הזה עדיין חיובית, היא עדיין נעה למעלה, אבל במהירות הולכת וקטנה והאטה, עד שהיא מגיעה לעצירה בנקודה הכי גבוהה שלה, ואז היא מתחילה בעצם לצבור מהירות כלפי מטה. אז זה פחות או יותר מה שקורה בזמן. ונענה על השאלות. באיזה רגע גזרו התלמידים את החוט? כרגע הסברנו שכעבור שנייה גזרו התלמידים את החוט. ההסבר הוא שרואים לפי הגרף שבאותו רגע משתנה התאוצה באופן חד. המהירות לא משתנה באופן חד, אבל התאוצה משתנה. התאוצה היא שיפוע הגרף. כן, יש לנו גרף מהירות, אז שיפוע הגרף זה התאוצה. רוצה לחשב שיפוע, אני לוקח שתי נקודות ואני בודק את דלתה y, אני מחלק אותו חלקי דלתה x, ואני מקבל את השיפוע. כמובן שאפשר לבחור גם משולש כזה, דלתה y כזה, חלקי דלתה x כזה, זה לא משנה. אז דלתה y חלקי דלתה x נותן לנו את השיפוע. בואו ניקח את הגדול, אז השיפוע פה זה, הדלתה y שלנו זה 4, דלתה x זה כמובן 1, לכן השיפוע זה 4, התאוצה בשלב הראשון היא 4. נכתוב את זה מפורש, a שווה 4 בשלב הראשון, לעומת השלב השני, ששוב הדלתה x, דלתה y 4, ניקח הפעם את המשולש הזה, שוב אפשר לקחת הרבה משולשים אחרים, אבל זה נוח לקחת אותו, אז הדלתה y זה שוב פעם 4, והדלתה x הפעם זה יותר מ-1, זה 1 נקודה מכאן, כן, חצי ועוד 0.3 זה 0.8, אז ה-a פה שווה ל-0 שווה ל-4 חלקי 0.8, זאת אומרת קצת יותר מ-4, סליחה, מינוס, תאוצה פה שלילית, זה העתק שלילי, אז מינוס 4 חלקי 0.8, זה התאוצה בשלב הזה. כן, זה 5 מטרים לשנייה. מינוס 5 מטרים לשנייה בריבוע. טוב, עוד לא שאלו אותנו, אבל בכל זאת זה הסבר לשאלה א', זאת אומרת איך אני יודע שגזרו, כי השינוי בתאוצה מלמד אותי שהייתה פה גזירה, אז יש לנו פה כבר את שתי התאוצות, מינוס 5 ו-4. אוקיי, בואו נעשה עכשיו תרשים כוחות, לפני גזירת החוט ואחרי, נעשה את שניהם, למרות שזה שני סעיפים, נעשה את זה פה, אתם תעשו את זה כמובן בנפרד, צריך במחברת, בכל סעיף, להעתיק את התרשים ולעשות את התרשים כוחות. אז לפני, נתחיל מהפשוט, אז יש לנו על מסה M2, יש לנו את כמובן כוח הכבידה, שזה M2 כפול G,
וכלפי מעלה כוח מתיחות T, שהוא כבר ראינו שהוא פחות מ-M2G, כיוון שהתאוצה היא כלפי מטה. במסה M1, אז יש לנו כמובן גם כן את T, שהוא אותו T כמו ה-T השני, כיוון שזה איזשהו כלל במתיחות חוט, שתמיד המתיחות היא אחידה בשני קצוות החוט. טוב, זה לא יעבוד עכשיו, לא נורא. יש לנו את כוח הכבידה. כוח הכבידה, הרבה מכם טעו בזה, כלפי מטה. למרות שהתנועה היא לא בכלל כלפי מטה, כוח הכבידה הוא בדיוק כלפי מטה. ולעומת זאת, כוח הנורמל הוא מאונח לכיוון התנועה. יש לנו פה 3 כוחות, כוח הנורמל, כוח הכבידה וכוח המתיחות. אוקיי, אז זה התרשים. זה התרשים כוחות. שימו לב שבתרשים כוחות לא נדרשים לחשב שום דבר, אלא פשוט להראות, מאוד חשוב, הוקטורים, הכיוונים. פה יש טיפה חוסר דיוק, אבל אתם תתקנו שהכוח צריך להיות כלפי מטה, ממש, פה זה טיפה בשיפוי ימינה, אבל בכל אופן אלה הכוחות שפועלים. עכשיו, אחרי שגזרו את החוט, כן, כבר אין חוט, אז כמובן שאין T, נשאר לנו ב-M2 רק MG, פשוט M2G, וב-M1 נשאר לנו כמובן כוח הנורמל, נשאר לנו כוח ה-MG למטה, וזהו, אין לנו כבר כוח מתיחות, אלה הכוחות שיש לנו בשלב אחרי גזירת החוט. אוקיי, כעת אנחנו בסעיף הבא נדרשים לחשב את התאוצה בעזרת הפרמטרים G ואלפא. אז יש לנו פה את הזווית אלפא, זווית השיפוע, יש לנו כאן את המסה M1 כפול G, ויש לנו פה את כוח הנורמל. אנחנו צריכים לחשב את התאוצה בעזרת הנתונים האלה, שזה M1 ואלפא. כמובן, כן, אז איך אנחנו ניגשים לדבר הזה? אז קודם כל נבטא את שקול הכוחות, נגדיר כמובן ציר כיוון, החפץ ינוע כלפי מטה, אנחנו נגדיר את הכיוון של הציר כלפי מעלה, זה כיוון הציר, נעשה את זה בטוש בית שחור, זה יהיה כיוון הציר. ציר Y, שוב, לא כל כך מעניין אותנו כרגע, כיוון שאין תנועה על הציר האנכי, רק על הציר האופקי, ולכן נסתפק בציר הזה, ציר ה-X, ונראה איזה כוחות יש לנו. אז שקול הכוחות על ציר ה-X, נקודותיים. יש לנו על ציר ה-X למעשה רק כוח אחד, MG, כי כוח הנורמל הוא לא, אין לו רכיב, אבל לא כל MG, אלא רק הרכיב האופקי של MG, כלומר החלק הזה. הצל שלו על הציר, שיחשב את הצל שלו, אני צריך את הזווית שלו. זווית שבינו לבין הציר. הזווית הזאת היא למעשה 90 פחות אלפא. 90 פחות אלפא, ולכן שקול הכוחות על ציר ה-X זה M1, זה מינוס, כי זה נגד כיוון הציר, אז מינוס M1 כפול G כפול קוסינוס, תמיד הקוסינוס מתייחס לציר האופקי, קוסינוס 90 פחות אלפא. הזווית פה היא 90 פחות אלפא. יותר פשוט לכתוב את זה, מינוס M1G סינוס אלפא. כי קוסינוס של 90 פחות אלפא זה כמו סינוס אלפא. אז בקיצור, זה השקול כוחות על ציר ה-X. זה עוד לא התשובה, לא ביקשו את שקול הכוחות, ביקשו את תאוצה, אבל אנחנו יודעים ששקול הכוחות שווה למסה כפול תאוצה, אז מינוס M1 כפול G כפול סינוס אלפא שווה בדיוק ל-M1 כפול התאוצה שאותה אנחנו מחפשים. כמובן ש-M1 יכול להצטמצם משני הצדדים, וקיבלנו שהתאוצה היא מינוס G סינוס אלפא. זאת התשובה. A שווה מינוס G סינוס אלפא. למה זה מינוס? כיוון שהתאוצה היא שלילית, כמו שכבר נוכחנו לראות שהסתכלנו בגרף, ראינו שהתאוצה היא שלילית וגם מצאנו את ערכה, מצאנו שהיא מינוס 5. עכשיו אנחנו נשתמש בזה כדי למצוא את האלפא. אז עד כאן הסעיף הזה שמצאנו את תאוצת הגוף. עכשיו אנחנו צריכים בעזרתו לחשב את אלפא, אז כמו שאמרנו זה נובע מהגרף, כיוון שאנחנו כבר יודעים שהתאוצה היא מינוס 5, אז מינוס 5
שווה למינוס 10, G נתייחס אליו כ-10, סינוס אלפא. נחלק את שני אגפים במינוס 10 ונקבל שסינוס אלפא שווה חצי. אז אם סינוס אלפא שווה לחצי, כמה אלפא שווה? אנחנו עושים במחשבון שיפט סינוס של חצי ומקבלים שאלפא שווה 30 מעלות. זאת התשובה לסעיף הזה. הזווית היא 30 מעלות. אוקיי, בסעיף הבא אנחנו נדרשים לחזור למצב הראשון, שבו החוט היה מחובר, ואנחנו נדרשים שוב לפתח ביטוי של התאוצה, הפעם של כל המערכת. כן. כן. אז בשביל זה אנחנו צריכים שוב לעשות שקול כוחות. הפעם אנחנו נצטרך להגדיר שתי משוואות, אחת למסה א' ואחד למסה ב'. כלומר שגם מסה ב' צריכה להגדיר ציר, אנחנו נגדיר גם פה את ציר ה-X עם כיוון התנועה. ציר X נפרד לכל גוף, למרות שהם נעים ביחד. זה מוצדק, כיוון שבעצם הם נעים ביחד, כל אחד על הציר שלו. אז אוקיי, אז נתחיל עם M1, מסה M1. שקול כוחות של F1, כמובן על ציר ה-X. אז יש לנו כמובן עם כיוון הציר את כוח המתיחות T, שלא צריך חישוב, ויש לנו את MG, שכבר ראינו שהרכיב האופקי שלו זה M1G סינוס אלפא, אז פחות M1G סינוס אלפא, כבר יודעים שאלפא שווה 30, אז הדבר הזה הוא סינוס 30, כלומר 0.5. הדבר הזה הוא פשוט חצי. זה שקול הכוחות של F1, שקול הכוחות של F2 יותר קל. יש לו שתי כוחות, כוח אחד למעלה נגד כיוון הציר, כוח אחד למטה עם כיוון הציר, ועוד M2G. זה שני הכוחות, ועכשיו נשתמש בחוק שני של ניוטון כדי לבטא את התאוצה. אז אנחנו יודעים ש-F1 שקול הכוחות שווה למסה אחת כפול התאוצה, שהיא אותה תאוצה בשניהם, ובשקול הכוחות השני זה M2 כפול התאוצה. יש לנו פה למעשה שתי משוואות. כבר אפשר לראות בקלות שאת הנעלם T אפשר לבטל בשניהם, כיוון שזה T ומינוס T, אז אנחנו נחבר את שתי המשוואות, ונקבל משוואה חדשה בלי T. יש לנו מינוס M1, מינוס חצי, זוכרים שהדבר הזה הוא חצי, אז מינוס 0.5 כפול M1G, ועוד M2G. כל זה שווה ל-M1A ועוד M2A. אז זאת המשוואה שקיבלנו. נראה קצת ארוכה, אבל אתם תראו שבקלות אפשר לפשט אותה. שבעצם שימו לב שהנעלם היחיד פה זה A. כל שאר הדברים אנחנו רשאים להשתמש בהם, M1 ו-M2 רשאים להשתמש בהם, ו-G זה בכלל מספר 10. אנחנו רק צריכים לבודד את A, אבל תראו שאפשר על ידי הוצאת גורם משותף ממש לפשט את זה. אז יש לנו באגף ימין את הגורם משותף A, ובאגף שמאל יש לנו גורם משותף G. אז זה יעזור לנו להוציא אותם כדור גורם משותף כדי להגיע לביטוי יותר קצר. אז באגף שמאל יש לנו G כפול, נעשה ככה פעם חצי M1 מינוס חצי M1. ונעשה את זה ככה, נכתוב קודם את החיובי. M2 פחות חצי M1, זה אגף שמאל, ואגף ימין יהיה לנו A כפול M1 ועוד M2. אנחנו רוצים למצוא את A, נחלק את שני אגפים בסוגריים הללו, כן? נחלק את שני אגפים במה שאני עכשיו מדגיש בצהוב, ונקבל ש-A שווה ל-G כפול M2 פחות חצי M1 חלקי M2 ועוד M1. זה קצת סעיף מורכב, אבל בעיקרון גם לרמה כזאת אתם נדרשים בסופו של דבר להגיע. לדעת, כן, להוציא גורם משותף ולחלק. אז זאת התאוצה, שהיא תלויה כמובן רק ב-G ובמסות של שני הגופים.
בסעיף הבא מוסיפים לנו נתון, אומרים לנו שאחד המסות היא 1 קילוגרם. איזה מסה זה? מסת M1. אומרים לנו ש-M1 שווה 1 קילוגרם. גם יודעים כבר שהתאוצה היא 4, אז אנחנו צריכים עכשיו למצוא את המסה של הגוף השני. פשוט להציב במשוואה ואנחנו נוכל למצוא. אז המסה היא 4, כבר מצאנו את זה לפי הגרף. 4 שווה, נכתוב כבר 10, כפול M2, פחות חצי מ-M1, M1 זה 1, אז פחות חצי, חלקי M2, ועוד, סליחה, חצי, כן, ועוד 1, סליחה. אז זאת המשוואה, משוואה בנעלם 1, קצת נראית מעצבנת, כי יש לנו משתנה גם במכנה וגם במונה. בקצרה איך נפתור אותה, נכפיל את שני אגפים כפול הביטוי הזה שאני מדגיש עכשיו, נכפיל את שני אגפים כפול זה, ואז נקבל ש-4M2 ועוד 4 שווה ל-10M2 פחות 5. ומכאן כבר באמת המשוואה די פשוטה, אנחנו יכולים למצוא את M2, אני משאיר לכם כתרגיל להשלים את הפתרון של זה. סעיף ו' הוא סעיף של חשיבה. השאלה היא, לפני גזירת החוט, קיבעו על מי מהגופים פער כוח שקול גדול יותר. הסבירו או חשבו. אנחנו נסתפק בהסבר, אפשר לראות את זה גם בעזרת חישוב. לפני גזירת החוט, לפני שגזרנו, זאת אומרת בשלב הראשון, כן, על איזה גוף פעל כוח שקול גדול יותר. אז האמת היא שהתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. אנחנו אומרים שכיוון שהם נעים באותה תאוצה, נכון, אותה תאוצה לשני הגופים, ואנחנו יודעים שכל תאוצה היא תמיד שווה שקול הכוחות שווה למסה כפול תאוצה, אז ככל שהמסה גדולה יותר עבור אותה תאוצה, ברור שגם צריך כוח שקול יותר חזק. כן, אז לכן ברור לנו שהתשובה היא שעל הגוף כבד יותר, כלומר מסה M1, פעל כוח שקול גדול יותר. כיוון ששוב, נחזור, אותה תאוצה, שניהם זזים באותה תאוצה A, אז לכן זה אומר ששקול הכוחות כאן זה M1A, שקול הכוחות שלו זה M1 כפול A, שהוא גדול מ-M2, ופה שקול הכוחות זה M2A. שקול הכוחות תמיד תשווה למסה כפול תאוצה, ולכן זה יהיה קטן מזה. עד כאן שאלה 2.